יש נשמה שנמצאת בהווה, ועכשיו היא מתחילה להתגלגל. אבל מה שנקרא הווה, לצורך העניין? עכשיו. יפה. עכשיו, כן. הנשמה שלך קיימת עכשיו? כן. יפה. מה זה אומר נשמה קיימת עכשיו? מה זה נשמה לצורך העניין? חיים, אולי... כשאתה אומר נשמה, למה אתה מתכוון? גלגול נשמה, כשאתה אומר נשמה, למה אתה מתכוון? וואו. למה אתה מתכוון כשאתה אומר נשמה? בוא נפשט לך, לא אתה אבל... מתכוון לומר למחשבה שחושבת שאתה קיים. למודעות, מודעות. אוקיי. אתה יודע שאתה קיים עכשיו? כן. יפה. לפני יומיים. נשמה זה להיות קיים? לפני יומיים, ידעת שאתה קיים? כן. לפני שלושה? כן. שלושים? תמיד את השני. אה? כן, את השני. אוקיי, ולפני 40? כן. 500? כן. אז יש גלגול נשמות. לא, בוא תחשב בעיקר, בוא תחשב בעיקר. אחרי המוות, בוא נגיד, כאילו, מה... רגע, מה שונה אחרי המוות מלפני שנולד? גלגול נשמות לא קשור למשהו שקורה אחרי המוות? תקשיב משהו פשוט. אתה קיים? כן. אוקיי. אם אתה קיים, אתה יכול פתאום להיות לא קיים? אחרי המוות שלי. איך אתה יכול להיות לא קיים? האם ראית פעם משהו שהפסיק להיות קיים? כך נייר, תשרוף אותו באש, הוא לא קיים. הוא לא קיים, לא. הוא כבר יודע שהוא קיים. אני כבר נשאר אני נוגע בו, ועכשיו הוא שרוף, אני נוגע באוויר. כבר אין פה נייר. זה לא נכון. לא נכון. כך נייר, תשרוף אותו. איפה הנייר? מת? אבל אתה משווה נפש לנייר? לא, אני רגע רוצה להראות לו שמה שקיים, נשאר קיים. אבל הנשמה לא נולדה כשאני נולדתי? בוא נחשב בהיגיון. עכשיו בודקים את זה. היה נייר, נגיד לבן. עכשיו אני לא רואה... רגע, זה לא הנשמה נולדה... אני מדבר. זה לא הנשמה נולדה כשאני נולדתי. לא. גם הגוף שלך הוא לא נולד, זאת אומרת, זה לא נוצר יש מעין. זה כל דבר... איך הגוף גדל? את אוכלת משהו, עוד משהו, עוד משהו, וזה גדל. אוקיי. כאילו, הכמות היא סופית, זאת אומרת, יש אין סוף, אבל הכמות לא משתנה. הכמות הדברים שהיה בעולם לפני מיליון, והיום, זה אותו כמות, יש אותו כמות חלקיקים, הצורות שלהם משתנו, וזה אותו כמות חלקיקים. אתה מסכים איתי? כן. מה נגיד היחידה הבסיסית ביותר? נגיד? אטום. אטום, נגיד אטום, או נגיד לא, לא אטום, משהו אחר, אבל בוא נגיד אטום. האם כמות האטומים השתנתה? משתנה? עכשיו נגיד שיבוא מדען ויגיד כן, גם האטומים משתנים. אוקיי, ומה עושים האטומים או משהו אחר, והמשהו אחר הזה משתנה? לא משתנה, בסוף יש לך כמות סופית שרק מחליפה צורות, זה נקרא גלגול נשמה. מה זה גלגול נשמה? זאת אומרת, יש משהו שהוא כל הזמן משנה את הצורה שלו. עכשיו, אין בעולם כולו, אפילו פעם אחת, לא ראית משהו שנעלם לגמרי. או שאתה לוקח את הנייר ואתה שורף אותו, האטומים שלו פשוט הפכו להיות משהו אחר, אבל הוא לא נעלם. הצורה שבה הם היו קודם נעלמה. אבל הם נעלמו? לא. הם הפכו, הם השתלבו בדברים אחרים, ואז הם יווצרו צורה אחרת. אוקיי, אז מה קורה לאדם אחרי שהוא מת? מה קרה לפני שנולדת? לא יודע, באמת זה מאוד מעניין. מה קורה לבן אדם שישן, הוא פתאום מתעורר, והוא מתעורר. מה קרה להוא שנשאר בתוך החלום? מה קרה להוא שהיה בתוך החלום? בשינה לא כמו מוות. שאלתי שאלה אחרת. עכשיו בן אדם נגיד חלום, נגיד שאתה חולם חלום. כן. אתה בתוך החלום, ופתאום אתה מתעורר. כן. מה קרה לאני שהיה בתוך החלום? איפה הוא? מה זאת אומרת, לזה אותו דבר. לא נכון, אבל היה שניים, אבל היה שניים, אבל שאתה ישנת, היית פעמיים, גם היית פה, גם היית בחלום. כשאתה מתעורר, מה קרה עם הורשה בחלום? המודעות שלי הייתה בחלום. רק בחלום? המודעות שלי? הייתה גם פה, אם יקראו לך. זה מתחלק, אני לא יודע, אני לא מבין, מבין. לא, אתה מבין בתחום. שזה מתחלק, כנראה. הוסמכת, אתה מבין, תקשיב, מאוד פשוט. נכון? הוסמכת, תקשיב. במציאות, אם אתה עכשיו נגיד לדוגמה, עכשיו יגידו לך שיש שריפה, אתה תברח? כן. תברח. אם עכשיו הייתי אומר לך שיש איפשהו עכשיו איזה חלום, ובחלום יש שריפה, אתה תברח? ואני יודע שזה חלום? לא, עכשיו, פה. כן. נגיד לך שבחלום יש עכשיו איזה שריפה. ואני פה, בחלום של מי? אתה פה. בחלום של מי יש שריפה?
שלך בלילה, שלך אתמול בלילה היה שריפה, אתה ממשיך לברוח? לא. אם עכשיו אתה חולם חלום ויש שריפה, אתה בורח? בחלום, אתה בורח? בחלום? כן. כן, אני בורח. ואם אתה מתעורר ואתה רואה שאין שריפה, אתה ממשיך לברוח? לא. יפה. עכשיו, אם אתה חולם חלום ויש שריפה בחלום, אתה בורח? אני חולם חלום ויש שריפה, אני בורח. יפה. ואם יש שריפה, ואם אתה ישן וחולם חלום, יש בבית הזה שריפה, אתה גם בורח? אני לא יודע שיש פה שריפה. אתה יודע. לא, אני בחלום. ועוד איך שזה נכון. איך תסביר לי? אם אתה חולה בחלום ושריפה, אתה לא מתעורר? למה שאני מתעורר? מה, אתה לא יודע שאתה מתעורר משריפה? למה? מה? עכשיו אתה חולה, מישהו שופך עליך מים, אתה מרגיש את זה? אם אני נשרף, אתה מדבר כאילו? עכשיו אתה ישן חולם חלום. ישנת חלם את החלום. כן, הוא שופך עליי מים. מישהו בא, הרביץ לך. הרגשת? איך הרגשת? אבל היית בחלום. איפה היית אתה? בחלום בכלל. אז איך אתה יודע מה קרה פה? אז באמת תסביר לי. נכון או לא? אם היית בחלום, אתה בכלל נמצא שם, מישהו דיבר, מישהו הרביץ לך פה, איך אתה יודע שזה קרה פה? כי אתה יודע שזה קורה פה, אם פתאום מישהו ייקח אש ויקרב לך לרגל, אתה לא תתעורר, אתה תתעורר. אז מה קורה? המודעות שלך מתחלקת? כן. כן. עובדתית. או מתחלקת, או משתכפלת, או משהו. אוקיי, ואיך זה קשור למה שקורה? רגע, אז אני שאלתי שאלה, כשאתה מתעורר מהחלום, מה קורה להוא שם בתוך החלום? איפה הוא נעלם? כי בעצם חזרנו להוא שפה, והוא שם בתוך הרבה לא מטרה איתו. מה שהבנתי ממך, הוא פשוט, זה לא שהוא נעלם, פשוט המודעות מתחלקת. עכשיו רק שהתעוררתי, המודעות עברה. כי בוא נגיד שזה 50% 50% פה, היא עברה, עכשיו להיות 100% פה. אז אתה רוצה לדעת האמת, גם עכשיו היא מתחלקת. בין מה למה? בין מה שיש מחוץ לחיים האלה, לבין מה שיש פה. עכשיו אתה בסוג של חלום. שתמות. תעבור לחיים שמחוש, החיים אחרים. אוקיי. בוא אני אחדד לך, בוא אני אחדד לך. יכול לבוא בן אדם ולהגיד כן, אבל אולי שאני אמות, אני לא יודע שאני קיים, נניח. תראה, זה נכנס לשאלה יותר עמוקה, לצורך העניין, האם נגיד הכיסא הזה יודע שהוא קיים? האם הוא קיים? האם הוא משהו? האם משהו יכול לא לדעת שהוא קיים? האם יש עוצמות לידיעה כמה שאתה קיים? האם בעל חיים יודע שהוא קיים או לא יודע שהוא קיים? יש עוצמות לידיעה? יש עוצמות לידיעה? יש. יש אנשים שמודעים לעצמם, יש איזה מושג שנקרא מודעות עצמית. יש אנשים שהם יותר מודעים לעצמם ופחות מודעים לעצמם. מה זה אומר בעצם? עוד פעם, בוא נפשט את זה. יש בעיקרון, זו בית ככה. יש, אני אחד שהוא הבסיס של הכל. שהוא לא נולד, לא מת. כל פעם, יש אני אחד ראשון, שהוא היה הרביע, לא נולד ולא מת, אוקיי? עכשיו, יש האני הזה, הוא ממנו נהיה העולם, ממנו נהיה יש אינסוף יקומים, ומאינסוף יקומים אלה נהיה יקום אחד שלנו, בתוך היקום שלנו יש אינסוף זמן ומקום, בתוך אינסוף זמן ומקום יש אותך, שזה בעצם תודעה שמזדהה עם המון צורות אחרות. עכשיו, יש המון, עכשיו, מתוך זה יש תהליכים שמשתנים, יש תהליכים שלא משתנים. מה זאת אומרת? זאת אומרת, שאתה נולדת, ידעת שאתה קיים? לא. כשהייתי ביום היוולדי? כן. לא. אז מתי התחלת לדעת שאתה קיים? שהתפתחה למודעות, אני חושב, לרמות. מתי? כל בן אדם זה טיפה אחרת לדעתי. מתי אצלך? אני לא יודע. אולי גיל שנתיים, אולי גיל שנתיים. אם עכשיו, דוגמה, באיזה רגע בדיוק, אם עכשיו נגיד, אגיד לך, כך ילד שנולד תתחיל לעקוב אחריו. תגיד לי באיזה שלב הוא מתחיל לדעת שהוא קיים. אתה יכול לדעת? מתי שעוברת המחשבה בראש. ומתי הוא מתחיל לחשוב? באיזה גיל? אני לא יודע. וילד בגיל יום, אפשר, אתה יכול לרצוח אותו? כן. לא, אבל מבחינתך זה בעיה, כאילו, או שזה לרצוח בן אדם? אני לא יכול. לא, מבחינת נייר, אתה יכול לקרוא? כן. ילד בגיל יום, אתה יכול לרצוח? פיזית, לא, לא, מבחינה מצפונית כאילו. לא. אבל מה זה שונה? אבל, אם, אבל הילד בגיל שנה, בגיל יום, הוא שונה מנייר, שניהם לא יודעים שהם קיימים. אז באיזה רמה מסוים על זה לא משנה, אתה אומר? לא, אז אני אומר, אם הוא לא יודע שהוא קיים, אז הוא דומם. אבל עדיין הוא שם. הפוטנציאל. מגיב, הוא עדיין יכול לצאת מחר. אבל רגע, אליד, הוא עדיין מגיב לי. הוא עדיין מגיב. אז הוא יודע שהוא קיים. אתה באמת חושב שילד בגיל יום לא חושב? מה, הוא אומר לעצמו, אני קיים? כאילו, יכול להיות חסר מודעות. יכול להיות שיש תחושה... לא, לא. יש חסר מודעות, ויש המודעות לא מפותחת מספיק כדי לבטא את עצמה. אוקיי, זה מעניין. מה אני בא לומר בעצם? שכל ישות, כל ישות,
יודעת ברמה מסוימת שהיא קיימת. כל ישות פירושו, כולל כל ישות. מה זה ישות? גם זה ישות. אלא מה? שיש רמות מסוימות. יש ישות שמבטאת את זה שהיא יודעת, ויש ישות שלא מבטאת. ויש ישות שמרגישה יותר, ויש ישות שמרגישה פחות. ומה זה אומר להרגיש שאני קיים? ומה זה בעצם אומר שגם אחרי המוות שלך, מה זה מוות? בסופו של דבר, בסופו של דבר כדי להיעלם, אתה לא צריך למות. מספיק שימחקו לך את כל מה שאתה יודע, ואתה גם כן יכול למות, וזה גם כן כאילו אתה מת. אם אני מוחק לך את הזיכרון, ומוחק לך את התחושה שאתה קיים, אוקיי? אתה נחשב... נגיד שמוחקים לך מהמוח את הזיכרון ותחושת העתיד. לגמרי, אז אתה חי או מת? אתה לכאורה חי, אבל אתה סתם רובוט, כי אין לך שום מודעות לעצמך. חי בלי... כן. נו, אז מה זה נקרא חי או מת? אז מי מחליט אם אתה חי או מת? הלב פועם. הלב שלי פועם. אבל מה ההגדרה של חי? חי זה לב פועם, זה הגוף חי, השאלה אם אתה חי. אתה דיברת על גלגולי נשמות, דיברת על הגוף או על הנפש? הגוף בכל מקרה לא מת, כי הוא רק מחליף צורה, החומר שלך יהיה משהו אחר. אוקיי. אני בסופו של תהליך, מה שאני מנסה להגיד לך משהו, אני מנסה להעביר לך מסר שתראה את זה בצורה של פירמידה, שיש לה מחויב, ועכשיו מתחילים דברים אפשריים. יש מחויב ראשון שהוא לא משתנה לעולם, ויש דברים שמתחילים להתחלף. עכשיו יש רמות. מה המחויב הראשון? המחויב הראשון זה משהו שהוא מחוץ לשכל, כי אם אני אגיד משהו הגיוני, אז הוא כבר לא מחויב. אם אני אגיד לך, המחויב הראשון הוא, אז הוא לא מחויב, כי יש לו ההפך. המחויב הראשון זאת אישות, שכדי להבין אותה, אתה צריך לצאת מהשכל. מחוץ לשכל, יש דבר שהוא מחויב ראשון. אוקיי? ממנו, נהיו שתי אפשרויות של יש והם, נהיה מחויב של זמן ומקום. תראה, אני תכף דוגמה, אם נגיד לדוגמה, יפוצצו את כדור הארץ. הוא יחרב? הוא לא יחרב. מה שיקרה זה שכל בני אדם נגיד ימותו... רגע, נגיד, רגע, בוא ניתן דוגמה. נגיד שעכשיו תפרוץ מלחמה קטנה, תחרב מדינת ישראל. תפרוץ מלחמה יותר גדולה, נגיד מלחמה אטומית, כל המדינות תפסיצו אחת השנייה. מה יישאר אחרי מלחמה אטומית? כדור הארץ יישאר, כנראה, יישארו בעלי חיים שישרדו, אבל בני אדם לא יהיו. אוקיי, ואם תהיה מלחמה אטומית שאת כל פצצות האטום יפצצו בבת אחת, יכול להיות שגם כדור הארץ לא יישאר. יכול להיות שבאמת, נגיד, תיאורטית, יפוצצו כל כך הרבה פצצות, שגם כדור הארץ יתפוצץ לרסיסים. אבל עדיין, תישאר מערכת השמש, נכון? כן. יפה, עדיין, ואם לא תישאר מערכת השמש, תישאר הגלקסיה, לא יישאר הגלקסיה, תישאר היקום. זאת אומרת, יש דברים שגם אם תשנה אותם, יש דברים שהם כאילו מחויבים יותר גדולים. זאת אומרת, קיומו של היקום מחויב יותר מקיומה של הגלקסיה שלנו. קיומה של הגלקסיה מחויבת יותר מקיומה של מערכת השמש. מערכת השמש מחויבת יותר מקיומה של כדור הארץ. זה דרגות של מחויב אפשרי. כל שם משהו יותר גדול, יותר מחויב לפי מה שאתה... נניח. כמה שכאילו... ככל שהוא יותר בסיסי ופחות מוגדר. כמה שאתה מכיל דברים יותר. נכון, משהו ככל שיותר מקיף. קוראים לזה מקיף, מקיף. כן. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שיש, עכשיו דוגמה, קיומה של העיר מחויב מקיומו של הבית, יותר. כי אתה יכול בלי בית או עם בית, אבל העיר תמיד תהיה. כן. אתה יכול עם עיר או בלי עיר, אבל המדינה תהיה. אתה יכול עם מדינה או בלי מדינה, אבל השטח יהיה. מה שאני בא להגיד שיש סוג של פירמידה, שיש מחויב ראשון שהוא אף פעם לא משתנה. אף פעם לא משתנה. שהוא המהות, האחת, המוחלטת, ממנו יש לך אינסוף, אינסוף ביטויים, שהם מקוטלגים לפי עוצמות של מחויב אפשרי, ואתה כרגע מזדהה עם ביטוי שהוא אפשרי שהוא מתחלף מטבעו. אתה כרגע מזדהה עם צורה אפשרית שהיא מתחלפת כל הזמן. נכון. עכשיו גם אתה אפילו מהיבט מסוים אתה כל רגע מת, מהיבט מסוים אתה ממשיך. זאת אומרת, אם נגיד לדוגמה שתגיד אני תתכוון לזה בדיוק, אז מחר אתה כבר לא אותו אחד. כי אתה, אם תחליף חולצה, זה כבר אומר בן אדם אחר, הוא מת. מה יש... נכון להתכוון? אם שתגיד אני, אתה תתכוון בדיוק לזה. זאת אומרת שאם אתה נגיד עושה ככה, זה כבר מישהו אחר. צורה משתנה. נכון, אלא מה? שכשאתה אומר אני, אתה מתכוון לדברים המחויבים שבתוכך. אבל אם נגיד לדוגמה, השכיחו לך את הזיכרון שלך, את השם שלך, תגיד רגע, מי אני? אבל מה אכפת לך מי אתה? מה אכפת לך קוראים לך? מה שאני מנסה להסביר, שיש פה פירמידה.
שבקצה של הפנימי ביותר, התחתון ביותר, העליון ביותר, זה לא משנה, בקצה שלה יש דבר שהוא מחויב, נצחי, היה עובד ויהיה. וכל שאר הדברים מתגלגלים. כל שאר הדברים. מה? גם בצורות פירמידה, לא פירמידה. ויש לך שכבות עכשיו, זה שכבות של מחויב אפשרי, שכבות של מחויב אפשרי. זאת אומרת, יש לך כאילו את המחויב הראשון, שהוא המחויב המחויב, שם ממנו מתהווים דברים אפשריים שהם כל הזמן משתנים. זמן, מקום, מקום, זמן, גם הם לא מחויבים, גם הזמן ומקום יכולים להיות קיימים, גם הם נוצרו. איך זמן יכול להיות לא קיים? מה הזמן עשוי? ממה עשוי? ממשהו. ממה המקום עשוי? ממשהו. יכולים להיות לא קיימים. לא ניכנס לזה עכשיו, אני מסביר לך על דבר אחר. יש פירמידה, שבקצה של הפירמידה יושבת מהות אחת, שאם אתה רוצה לדעת מה היא, היא המקום שבו אין הבדל בין יש להן. שהיא לא משתנה לעולם. המקום שבו אין הבדל בין יש להן לא משתנה לעולם. ממנו נוצר לך יש ואין, שזה כבר שתי אפשרויות, שההפך של, שכל אחד יש לו הפך, ויש את ההפך שהוא הפך של שניים של אין הבדל. ויש עכשיו אין סוף שכבות של מחויב אפשרי, מחויב אפשרי, עד שאתה מגיע לשכבה של דברים אפשריים שכל אדם משתנים, ואתה מזדהה עם חלקם. עכשיו, אם תשים לב, הגוף שלך כרגע, האטומים שלו היו קיימים גם לפני 100 שנה. רק שהם היו במקום מפוזרים, בכל מיני מקומות, והם התווספו למקום שבו אתה נמצא כרגע. רגע, אנחנו זה רק אפשרי, ואין בנו משהו מחויב? ברור שיש. אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למשהו פנימי... למה אני מתכוון? אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למשהו פנימי... אז אתה לא יכול למות, זה בהמשך של מה שדיברנו קודם. שאלה כמה פנימי. עכשיו, בואו נקרא בספר. אתם בסדר שם? בעיניי זה לא בסדר. הלאה. עכשיו כשדו, מה שמעת לנו להדיקים את זה, מה הכוונה? טוב, תן לי לקרוא עכשיו טקסט. ובתחילה, זה בדיוק איפה שקראנו קודם, בדיוק באותו מקום, בחלק א', בתורה כ"א, זה הולך ככה. ובתחילה התחיל לדבר מעניין חיים ומיתה. ענה ואמר. אתה שומע? ענה ואמר. בין חיים למיתה, בין חיים למוות, אין חילוק, אין הבדל, כי אם במידת אמה אחת. יש הבדל רק במיקום גיאוגרפי. שעכשיו האדם שוכן בכאן, ואחר כך הוא שוכן שם. רבי נחמן שהוא גר מהחלון של הבית שלו ראו את בית הקברות. אז יושב ליד מישהו, אומר לו, אתה יודע, אין הבדל בין חי למת, רק הבדל אחד, שעכשיו אתה פה, ואחר כך אתה שם. מה ההבדל? עכשיו פה, ואחר כך שם. ואחר כך התחיל לומר, כל עניין זה, חיים נצחיים וכו'. כדלקמן, כלומר, שמי שזוכה לדעת אמיתי, לדעת אותו התברך, אין חילוק אצלו כלל בין חיים למיתה, כי הוא דבוק וניחל בו התברך בחייו ובמותו, רק שעכשיו בחייו דירתו כאן, ואחר כך דירתו שם. ואז הוא התחיל להגיד, חיים נצחיים, אם אתה רוצה לחיות לנצח, הם רק להשם יתברך, כי הוא חי לנצח. מה זאת אומרת? שיש אנשים שחושבים שחיים נצחיים יש לנשמה. נכון. אבל אנחנו נאמר שזה לא נכון, כי גם לנשמה שלך אין חיים נצחיים. חיים נצחיים זה רק להשם יתברך. מה שזה אומר, שגם הנשמה, גם התודעה, היא לא מחויבת, קיומה לא מחויב, גם היא יכולה למות. תודה, זה הנשמה בעצם. נכון, וגם היא לא מחויבת. אחרי המוות היא מתה, כאילו מה קורה איתך? מה שאני מסביר לך שמבית מסוים, תקשיב, אתה יכול לחיות לנצח, אבל אתה כל הזמן משתנה, אתה כל הזמן בן אדם אחר. מה קרה לפני שנולדת? למה אתה שואל אותי מה קורה אחרי שתמות? למה לא תקרא מה קרה, למה שלא תשאל מה קרה לפני שנולדת? תינוח. אז קודם כל, תשאל מה קרה לפני שנולדת. סבבה, אותו דבר מבחינתי, מה קרה לפני שנולדתי? איפה, מה הייתי? אתה מפחד לחזור? נגיד שכן. קשה, אתה לא יכול להיות חלקם. נגיד שכן. קצת. אתה מפחד. יש את הפחד. אבל מבית מסוים. אתה כבר ראית שם קודם. אבל אתה באת משם. מה זה? מבחינתי, אני... אתה מפחד במשהו שאתה לא זוכר מה זה? אז למה אתה לא זוכר מה זה? אבל אתה היית שם... אני מפחד מה שאני לא יודע. לא מה שאני לא זוכר. אני מפחד מה שאני לא יודע. ברגע שאני לא זוכר... יש מה יהיה אחרי שאני אמות. יש... מה הייתי לפני שנולדתי. ויש מי אני עכשיו. לא יש שאלה יותר פנימית. מי אני עכשיו? אתה אומר אני, מי זה אומר אני? אם אתה תסתכל מספיק עמוק, אתה תגיע החוצה למשהו שהוא היה קיים לפני שנולדת,
גם עכשיו וגם אחרי שתמות, שהוא אותו דבר שנשאר תמיד. אין משהו יותר מפורט מזה, כי זה עדיין משהו שאני לא אומר. חיים נצחים רק לשם יתברך, כי הוא חי לנצח. ומי שנכלל בשורשו, דיינו בו יתברך, הוא גם כן חי לנצח. כי מאחר שהוא נכלל באחד, והוא אחד עם השם יתברך, הוא חי חיים נצחים כמו השם יתברך. עכשיו, מה זה אומר? שאם אתה רוצה לחיות לנצח, יש רק פתרון אחד. אתה צריך לגלות מי אתה. אם תגלה מי אתה באמת, ייתן לך את הפריבילגיה, את התחושה שאתה חי לנצח. זה תהיה את התחושה או שזה... אתה בעצם תדע שאתה חי לנצח. פשוט תבין שאני חי, אני לא... אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, אז זה באופן יחסי לא היה פה וגם לא יהיה פה בעוד כמה שנים. אבל אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, אז זה תמיד היה. מה זה הזה? מה אני אמור להתכוון? איך נכון להתכוון? אתה אמור לחשוב מה האמת. מה זה מה אני אמור? אמור לשאול מה האמת. אתה אמור לדעת שיש הרבה אני. יש אני כזה, יש אני שהוא לא תלוי בגוף, יש אני שהוא בכלל המציאות, יש חוות של אני, יש רמות של אני. מה זה מה של האני שהוא המציאות? מה זה בדיוק? איך הוא שונה מהאני? אני רק אסביר לך למה זה קשה להבין את זה, כי זה כמו לדוגמה שבן אדם בתוך חלום, והוא לא יודע שהוא בתוך חלום, ואני מסביר לו, תקשיב, אתה בתוך חלום, כרגע, עכשיו אתה חולם, אתה שם. כשאתה אומר אני, אתה צריך להתכוון להוא שחולם. אבל בחלום, קשה לך לתפוס את זה. אתה אומר, מה, איך יכול להיות שאני בתוך חלום? מה החלום? הנה מציאות. אבל זה שאתה חושב שאתה מציאות, זה לא אומר שאתה מציאות, אולי אתה בחלום. אז מה האמת? בחלום או במציאות? מה שאני בא להגיד, שלהבין את מה שאני אומר, זה קשה, כמו להבין בתוך חלום, שאתה זה מישהו שחולם את החלום. אבל יש מצד שלי תופעה שנקראת חלום צלול. אבל אז זה לא חלום. למה לך? זה לא חלום? נכון, זה חצי חלום. חצי חלום. אז בוא, אז מה זאת? אבל תראה, חלום צלול, חלום צלול, כשאתה נכנס, אתה לא מכניס את עצמך יותר מדי לחלום. אם כן, נכנסת לחלום, עכשיו לך תוציא את עצמך ממנו. מסגעת אינו משהו. אבל אתה יודע שאתה בחלום. ובמה זה תלוי? במה זה תלוי? בסיפור של המחויב האפשרי. אם אתה לוקח דברים אפשריים, ומתחבר אליהם באופן מחויב, אומר זה אני ואין בלתו, אז הסתבכת. אבל אם כל דבר שאתה רוצה, אתה אומר זה רק אפשרי ולא מחויב, אז אתה תמיד נשאר מחוץ לסיפור. מה זה חלום צלול? אבל הסתבך שאתה יודעת שאת בחלום. חלום צלול זה בן אדם שהוא יושב והוא חולם ולא יודע שהוא חולם. זה כאילו חצי חלום, חצי ער כזה. כמו תעצום את העיניים ותחלום של. חלום בעקיץ. אז זאת אומרת שבעצם להבין בחיים שלנו שכל מה שקורה או שאנחנו עושים זה אפשרי ולא מחויב באיזשהו מקום זה שווה לכם לחלום צלול? כן. יש לחדד את זה? בסוף הכל יתחבר לך בבת אחת. רבי נחמן גם דיבר על הסיפור של מחויב המציאות, שאתה צריך לעשות התבודדות, לחפש מה מחויב, מה מחויב, מה מחויב, מה מחויב, עד שתצא החוצה מהלופ. ואז אתה תתעורר, ואתה תגלה שאתה אלוהים, ויש משהו בכלל מחוץ לשכל, ואתה תגיע אליו, ואז בעצם תגלה מי אתה באמת, ואז יגמרו לך כל השאלות. עד כדי כך, שאתה תוכל שמישהו ישאל אותך בן כמה אתה, אתה תוכל להגיד לו, אני עוד לא נולדתי. אין לי הוויה בכלל. יש בסיפור ברבי נחמן על הקבצנים, שהיה קבצן אחד עיוור, שאמר, שאלו אותו בן כמה אתה, אז אמר להם, אני עוד אין לי הוויה, אני עוד לא נולדתי בכלל, אבל מצד שני, אני כל כך זקן, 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 למה? כי אני תמיד קם ועוד לא נולדתי. כאילו אם אתה מזדהה עם הכלום הראשון, אז אתה גם כתמיד קיים, מצד שני אתה עוד לא קיים, כי אתה כלום. אבל אתה תמיד קיים, אז איך אתה כלום? אתה תמיד קיים, אז איך אתה כלום? מה תמיד קיים? מה? לא יודע, הקבצה ממש, הוא תמיד קיים. מה תמיד קיים? הנשמה? לא יודע. כלום. כלום תמיד קיים. הכלום תמיד קיים. Okay. יש פירמידה, שזה אני צורה. תתחיל לצמצם אותה, תגיע לדבר שאין לו שום צורה, חסר כל צורה, והוא אתה. אתה זה דבר שהוא חסר כל צורה, אתה זה כלום מוחלט. קשה לתפוס את זה. כאילו... קשה או לך קשה כרגע? זאת אומרת, כשאני מנסה לדמיין את זה, אבל אם תדמיין את זה, לא לתפס לי. כרגע. בגדול אתה אפס. גם בקטן. בצד שני זה האפס הכי גדול שהיה פעם.
טוב, אתה הבנת תשובה לשאלתך לגבי ה... עכשיו, השאלה היא גם כמה זה חשוב לך להבין את זה. חשוב לי מאוד להבין. מה נשאלתי? כמה זה חשוב לי להבין? נכון. יש, חשוב לי מאוד להבין. ויש, אם אני לא מבין את זה, אני מתאבד. זה שונה. ויש, אני לא מתאבד עד שאני לא מבין את זה. אני לא מבין מה האפשרות שיצא לך לפני עכשיו. אני בא להסביר לך שיש בן אדם שמנסה להבין את זה כאיזו שאלה פילוסופית, יש בן אדם שאומר, אני לא ממשיך את החיים עד שאני לא מבין את זה. כאילו לרצות יותר בעצם להבין. ויש כזה בן אדם שאומר, בוא נתאבד ואחרי זה נבין את זה. השאלה היא מי אמר שתבין את זה אחר כך. היה בן אדם שניסה להתאבד, ואחרי שהוא התאבד, הוא עדיין היה עם רצונות, והוא לא צריך להתאבד עוד פעם. עכשיו תקשיב, עכשיו הסיפור אחר, בן אדם שהוא כל כך שנת החיים, עוד פעם, מה בן אדם ששנת החיים? אמר, בוא נתאבד. נתאבד. אבל מה הוא לא ידע? הוא לא ידע שהחזיר אותו לעוד ציבור. אבל היה בן אדם שהוא שנת החיים, והוא אמר, והוא רצה להתאבד. אבל הוא אמר שהוא מוכן להתאבד רק אם הוא בטוח שהוא לא יחזור עוד פעם. אז הוא בעצם מבין, שכדי לוודא שלא תחזור עוד פעם, אתה צריך להשמיד את התודעה, לא את הגוף. כי אם אתה מתאבד בעיניו, את מי חיסלת? רק את הגוף שלך. אתה לא באמת הורג את הנפש, אתה הורג את הגוף. אתה אומר, טוב, טוב, בוא נקווה שאם אני אחסל את הצורה הזאת, גם הצורה הזאת תיעלם. זה מה שאנחנו עושים כל היום, כל הזמן. אני יודע, אבל אני בא להגיד, תראה, יש פה, בסופו של דבר, תראה, אם אתה חושב שאתה זה הגוף שלך ואין בלתו, אז התאבדות לא יכולה לעזור לך. כי הגוף שלך הרי נשאר קיים גם אחרי המוות, רק כאילו אם התודעה היא האטומים והיא לא נפרדת מהם, אז למה אתה חושב שאם תפסיק לדבר איתנו, שלא תדע שאתה קיים? מהבית, אם אתה זה אטומים, אז גם האטומים האלה יודעים שהם קיימים. נכון, הכל זה אטומים, הוא יודע שהוא זה קיים, זה יודע שהוא קיים, הוא במקרה מדבר. עכשיו, אם אתה אומר, לא, התודעה היא לא האטומים, פתאום אני אטומים, זה נפרד. אז למה אתה חושב שאם תחסל את התודעה, תחסל את האטומים, יחסל את התודעה? למה אתה חושב שאם האטומים ישנו את צורתם, עכשיו דוגמה בחלום, אפשר להסתכל על זה מהמון פרספקטיבות, אבל בחלום, יש לך המון, בחלום יש לך גוף, יש לך מקום, יש לך זמן, יש לך הכל, כן, ואם אתה יורים בך בחלום, ואתה מת, אתה מתעורר, אתה באמת מת, עברת למקום אחר. אני חושב שבאמת חושב שישיג צורה מסוימת, שישיג צורה מסוימת ובזה מאושר. הוא יתעורר בחלום אחר. בכל מקרה, היה אחד שהוא כל כך שנת המציאות, שהוא רצה להתאבד, אבל הוא אמר שהוא מתאבד, אבל רק בתנאי שהוא לא יחזור עוד פעם. ואז הוא הבין שהדרך היחידה, כאילו להגיע לכזה מצב, זה רק למחוק את התודעה, לחסל את התודעה. לא לחסל את הגוף, טוב, אל תאכל, אל תשתה, תקפוץ מה זה. לא, צריך לחסל את התודעה. איך מחסלים את התודעה? על זה שמתחילים להציק לה, בשאלות. מי אמר, מה האמת, וכו' וכו', עד שהתודעה נעלמת. אם אתה בודק למה התודעה קיימת, בגלל שאתם עובדים, הדבר להיפוכו. ואם אתה תגיד, אני עכשיו על הפרינציפ, לא מובדים בדבר להיפוכו, התודעה שלך תפסיק להיות קיימת. ואז אחרי שהוא הצליח להתאבד, מה קרה אחר כך? קרה משהו חדש. שואל של שינו? לא. תמתין, כן. תמתין. מה אתה מבין? וואו, ככה... לא, לא יודע. מה אני קיבל ראש עכשיו? אז בוא אני אחזור עוד פעם. יש שאלה אחת מאוד גדולה שאתה... בוא אני אחזור עוד פעם. אתה קם בבוקר. כן. מה אתה עושה? מנסה להשיג מטרות. לא. דבר ראשון, אתה קם המיטה. כשאתה קם בבוקר, אתה מתחיל לעבוד אצל מישהו שקוראים לו אני, אתה שואל את עצמך, מה אני רוצה? אוקיי, איפה משיגים את זה? עכשיו... האם אתה יודע מי אתה בכלל? מה אתה רוצה? מה המטרה שאתה רוצה? לאיפה זה מוביל למהלך הזה? אתה פשוט עובד. אתה בחור ממושמע, יש לך עבודה לבצע ואתה מבצע. אתה יודע מבחינה גשמית. אתה יודע מבחינה גשמית, לאן זה מוביל. לאן זה מוביל? אם זה יעבוד לך, לאן זה מוביל. לאן זה מוביל? אם זה יעבוד לך, לאן זה מוביל? בוא נגיד שאני רוצה להיות איש עסקים מצליח, אני יודע שזה יוביל, שזה שיהיה הרבה כסף. ולאן זה יוביל? מבחינה גשמית, אמרת. ולאן זה הוביל בסוף? זה שיהיה לי יחתה, נגיד. ולאן זה הוביל? שום דברים גשמית. אבל לאן זה הוביל, אבל בסוף לאן זה הוביל? ליהנות מהחיים, עם הכסף שלו.
אם הוא היה רק נהנה, זה היה בשורה טובה, אבל את מכירה מישהו שרק נהנה. אפשר, את מכירה מישהו שרק נהנה? שיש לו כסף? כן. או בכלל? מי שאת רוצה. מי שאת רוצה, אבל שרק נהנה. לא, לא רק נהנה, יש פה ושם... אבל כל אחד יש לו פה ושם. לא, שיהיה עם כסף לפחות. תסבול עם כסף לעבור. כן. היא יכולה לנצבת. תראה, אם ניקח, אנחנו עכשיו גולשים לנושא אחר, אבל אם נגיד ניקח, לפני 100 שנה, את המלכה שחיה הכי טוב בעולם, היא חיה פחות טוב ממך, את זה את יודעת, נכון? ברמת חיים שלך, את חיה ברמת חיים שמישהו לפני 100 שנה, הכי עשיר בעולם, לא יכל לחלום שלו בבית. אולי חלם, לא יודע, אבל בעיקרון, את ברמת חיים שלך, אם הוא מביא מישהו ברמת חיים שלך לפני 100 שנה, היו חושבים שאת בכלל חיה באגדות, אומרים, אין דבר כזה, זה רק בגן עדן חיים ככה. והנה, את חיה ככה, וזה מספק אותך? אתה אומר שכמה שיהיה לו, זה לא יספק אותו. וזה לא נכון? זה נכון. האמת כן, זה נכון. יפה. נכון או לא נכון? אז אני שלא יהיה? תחזור עכשיו 500 שנה אחורה. תן מישהו כמוך, שיש לו נעליים, שיש לו חשמל, שיש לו מים, אומרים, מה זה? איזה כישוף, זה איך יש מים בבאר? אז לא, פה תמרים כפתור, רוצה מים, אתה לא רוצה חלק על הבאר? מובן, זה מובן חמלה. עכשיו, אבל זה רמת חיים, שאפילו למלאכים לא היה כזה רמת חיים גבוהה בזמנו. נו, עכשיו, תאר לעצמך שבזמנו, אומרים לך, אין, אני עשיר, אני משיג מים בברז, חשמל, אני יכול לדבר עם אנשים בטלפון, זהו. כאילו, אם תהיה רוחות, לא יפיל עליי את התקרה. אתה אומר, אין, כאילו, זה הטופ לבל. כאילו, אין מעבר לזה, זה גן עדן, זהו. זה היום הטופ. זה לא... דרך חיים, הנה, קח את זה. מספק אותך? לא, אני עכשיו צריך יותר גדול. אין דבר כזה. יתנו לך, תקשיב, יבוא אלוהים בלילה, אתה קם בבוקר, אתה רואה צ'ק, כל כדור הארץ על שמך, יספק אותך, אתה חושב. תגיד, למה לא ירח? למה לא כוכבים? למה לא שם? אתה תמיד תרצה עוד משהו. טוב, מה אני בעצם בא לומר? מה אני בא לומר? שאתה חי חיים שלמים, בלי להבין מה קורה פה, מה שנקרא. עכשיו, איך זה מתחבר? למה שהוא אמר, שקשה להבין את זה. ואני כתגובה לזה אמרתי, כמה אתה רוצה להבין את זה. אם אתה באמת תרצה להבין את זה, גם את זה תבין. זה תלוי בזה? אני רוצה מאוד, אליעד, אבל אני אפילו לא מצליח להבין. מאוד, מאוד, מאוד. מאוד, מאוד, מאוד. מה, אתה חייב מספר מיליון? מה, עד שכמה מיליון? אני אגיד לך. כמה אתה משקיע ביום-יום? נכון, לא רק כמה אתה משקיע ביום-יום, שאתה הולך לישון ואתה חולם חלומות, על מה אתה חולם בחלומות? שהיה מעניית, לפני כמה ימים, חלמתי חלום. יפה, אבל מה הבעיה בזה? אבל מה הבעיה בזה? זה היה לפני כמה ימים. אם זה היה מספיק מציק, היית חולם על זה כל לילה. אני במקרה לא זוכר מה חלמתי. זה עוד בעיה עוד יותר חמור. זה בעיה עוד יותר חמור. מה לא זוכר מה חלמתי חולם? איך בכלל הצלחת להירדם בלילה אם זה מטריד אותך? ואני לא צוחק, ואני לא צוחק איתך. אם באמת זה היה מטריד אותך, תאמין לי, היית חופר בזה 24 שעות במוח, וגם היית מוצא את התשובה. היית כל כולך 24 שעות חושב על זה, כמעט 24 שעות, אני כרגע אפילו לא מבין מה בדיוק אני אמור לשאול, כדי שאני אוכל לענות. אני רק שאלתי כמה זה מעניין אותך, זה הכל. מעניין אותי מאוד, אבל בשביל להבין משהו, בשביל לענות, קודם כל אני צריך למצוא את השאלה הנכונה. אני כרגע לא מוצא מה לשאול בשביל להבין. אין לך, אתה לא יודע מה לשאול. אני כנראה לא מבין מה אני צריך. אתה יודע, מצאת את השאלה הנכונה. תנסח לי עכשיו. הנה, אבל מצאת את השאלה, עכשיו אמרת את השאלה הנכונה, אבל עכשיו אמרת את השאלה. מור, תזכיר לי, אני לא זוכר. אמרת, מה לשאול, זאת השאלה, מה צריך לשאול, זה גם שאלה. זה התחלה. כן. אוקיי, בוא נדבר על זה. אחר כך. למה אחר כך? אפשר שאלה על יד. למה אחר כך? מה השאלה? אני מבדיל בין טוב לרע. לא. למה? כי זה לא קשור לזה. אוקיי. אני חוזר, בוא נדבר על זה. מה שאלות הנכונות? טוב, בוא נסיים עם סיפור הגבל.